תראו, סוגר סקאלה, חבל לכם על הזמן, 240 קמ"ש. סוגר סקאלה, מהירות מטורפת. 240 קמ"ש, רק הבעיה שכולם עוקפים אותי. איך זה יכול להיות? 240 קמ"ש וזה עוקף אותי כאילו אין מחר. מה זה זה? הנה, אני הגעתי לרמזור ואני 220 קמ"ש. אני משוגע, אל תראו אותי ככה. אני אפילו כשאני עומד ברמזור אני על 180. לא, אני משוגע. מה לכם על הזמן? מה אתה צוחק? צוחק עליי? הנה, אני נותן פתיחה ברמזור 180, 220, 240 ועוד אני יכול להרבץ. אבל למה כולם עוקפים אותי? אני לא מבין, אני ב-240. וואלה, כנראה שיותר משוגעים ממני. לא להאמין שזה בארץ.